הציפיות שלכם מהטיול הזה עכשיו? נראה לי... לא נקי, שלא נתהפך. מיכל, בתור הבת היחידה בחבר'ה. קצת למחורות. מאוד צפוי. מה את חושבת על התנאים בטיולית המזדיינת? בטיולית הזאת, ואם הבאתי לך וסט לשבוע סדאות? הבאתי... לא. אלעד. הבנתי. טוב, קיצר, זו הטיולית המאולתרת. אלה האנשים הזקנים. זאת טורונטו הזקנה. זאת מיכל... אוי, אוטו! זאת מיכל שהיא גם זקנה קצת בזמן האחרון, שהמשקפי ראייה זקנה. הנה עוד אוטו. הנה דגל.